נעבור לבני נוער, לא נשכח גם אותם, יש פה את Battle of GOG, שזה קטן למתקדמים, משחק אסטרטגיה, מי שפיתח את זה זה יבואן משחקים ישראלי, שבא ואמר, וואלה אני יכול לעשות יותר טוב, לקח כמה אלמנטים מהמקרא, ויצר את המשחק אסטרטגיה הזה, אם יש לכם ילדים בבית גדולים יותר, שאוהבים משחקי אסטרטגיה. איזה גיל מדובר? זה מגיל 9. אני רוצה להגיד לך שיש לזה לוק לגמרי מגניב. כן, לוק של כזה משחק, זה משחקי הכס כזה, נכון? ממש, כן, ויש לנו שני דברים.